היום זה נראה לנו מובן מאליו. ביטוח בריאות, האפשרות לגשת לקופת חולים ולקבל טיפול בכל עת. כולנו עושים את זה כל הזמן. אבל אפילו בארצות הברית דבר כזה לא היה קיים, וגם אצלנו המצב היה שונה בתכלית. פירמת שין הורוביץ ושות ייצגה את מכבי בשירותי בריאות בדיוני הוועדה שטיפלה בחקיקת חוק הבריאות. תרמנו לכך שהיום כל אזרח במדינת ישראל יכול לבחור את קופת החולים שלו לפי העדפה שלו ולקבל ביטוח בריאות בתנאים נוחים. אבל גם לאחר חקיקת חוק הבריאות היה וישנו צורך מתמיד לנהל מאבק משפטי על מנת שהמדינה תפעל לפי הקבוע בו. בשנת 2000, בפסק דין תקדימי ומנחה, בגץ מקבל את העתירה של שין הורוביץ ושות, המייצגת את מכבי יחד עם שאר קופות החולים, והיום סל הבריאות מתעדכן באופן תדיר. יודעים מה זו זמינות ביולוגית השוואתית? קראתם פעם את האלון שמזהיר מפני תופעות לוואי? אולי לא שמתם לב, אך למעשה זהו חלק בלתי נפרד מהעולם של מי שמייצג בתחום הפארמה, ונדרש להעמקה והתמקצעות בנושא. בנוסף לטיפול בנושא רגולציה של תרופות, מכשור רפואי, תוספי מזון, סייענו גם בהליכי חקיקה בתחום, וטיפלנו בתביעות ייצוגיות רבות בתחום החשוב הזה. לצורך זה אנחנו נדרשים ללמוד מאוד לעומק סוגיות מורכבות בתחומי מדע ורפואה. העיסוק המשפטי בתחום הבריאות מורכב מאוד. לעתים המקרים הם קשים ברמה האנושית, ויש התנגשות בין האינטרס הציבורי לאישי. דוגמה טובה לתיק כזה היא תביעה שהוגשה בקשר לנזקים שנגרמו מתרופה שהכילה הורמון סינתטי שנקרא DES. התרופה ניתנה לפני עשורים רבים לנשים בהיריון, אפילו לפני קום המדינה. מה שלא ידעו אז זו הפגיעה שנגרמה לעוברים כתוצאה מכך. התיק היה בעייתי מבחינת התביעה, היו קשיי הוכחה ובעיית התיישנות. בסופו של יום נמצאה הדרך באמצעות חשיבה מחוץ לקופסה, בתבונה ורגישות, כדי לייצר לתובעות פתרון. הגענו להסדר, לפיו טבע, קופת חולים כללית והמדינה, הקימו קרן של מיליוני שקלים, ובא כוח הטובים הקים צוות שבחן כל מקרה ומקרה, ולפי בחינתו חולקו הכספים לתובעות. גם הקורונה שמלווה את כולנו היום מעלה סוגיות משפטיות שונות. בשנה האחרונה אנחנו מוצאים עצמנו נדרשים לטפל בנושאים שונים הנוגעים לנגיף הקורונה ושיש להם אספקטים רחבים לתחום הבריאות. אנחנו ליווינו את טבע בזכייתה במכרז של משרד הבריאות לשינוע ויחסון מערך התרופות ומערך החיסונים של פייזר. בנוסף מזה למעלה משנה אנחנו מנהלים מאבק עיקש של מערך בדיקות הקורונה בנמל התעופה בן גוריון. בסופו של יום ולאחר 5 הליכים משפטיים לרבות 2 הליכים בבית המשפט העליון ודיון נוסף הוכרזה לקוחה שלנו חברת פנג'יה כזוכה במכרז והיא מבצעת את הבדיקות נכון להיום בהצלחה יתרה. תקצר העירייה מלספר על השירותים בתחום הבריאות שטופלו כאן. ספקי שירות רפואי כמו מכבי ובית החולים הדסה, חברות תרופות לסוגיהן, חברות מכשור רפואי וסטארט-אפים בתחום. כן, גם בתחום הבריאות חשוב לדעת שיש על מי לסמוך.